שלום וברכה, מסכת ברכות, דף ג' עמוד א', בנקודותיים. אומרת הגמרא, עד סוף השמורה הראשונה, אלו דברי רבי אליעזר במשנה, שמותר לקרוא קריאת שמע של ערבית עד לסוף השמורה הראשונה. הלילה מחולק להשמורות, עוד רגע נראה כמה, ומותר לקרוא עד סוף השמורה הראשונה את קריאת שמע של ערבית. מייקה סבר רבי אליעזר, שואלת הגמרא, מה הוא סובר בעצם? איקה סבר שלוש משמרות אבי הלילה, לימד ארבע שעות. הרי המשמרות של הלילה יש מספר מדויק, יש שלוש משמרות, הלילה הוא 12 שעות, תגיד עד סוף 4 שעות. למה אתה אומר לנו עד סוף השמורה הראשונה? תגיד לנו זמן, עד סוף 4 שעות מתחילת הלילה, מותר לקרוא קריאת שמע של ערבית. אבל אם הוא סובר 4 משמרות אבי הלילה, תחלקו 12 ב-4 משמרות, יוצא לכם 3, עד סוף 3 שעות. למה הוא לא כתב 3 שעות או 4 שעות? למה הוא כתב עד סוף השמורה הראשונה? ואיקה סבר 4 משמרות אבי הלילה, לימד 3 שעות, תגיד עד 3 שעות. אומרת הגמרא, לעולם כסבר 3 משמרות אבי הלילה. באמת הוא סובר שיש 3 משמרות, והיה יכול לכתוב עד סוף 4 שעות. כי הלילה הוא 12 שעות, חלקו ל-3, יצא לכם 4. למה הוא לא כתב כך? והקמש מלנו בא להשמיע לנו, דאיקה משמרות ברקיע ואיקה משמרות בערה. רבי אליעזר השתמש בלשון שאומרת, אני אומר לך עד סוף השמורה הראשונה, ואני אומר לך שאתה יכול לזהות בדיוק, גם בלי שאני אגיד לך שעה, מתי סוף המשמרת. כמו שברקיע יש הבחנה מדויקת, גם בארץ אפשר להבחין מתי מסתיימת השמורה הראשונה. דתניה, כמו שכתוב בברייתא. רבי אליעזר אומר, שלוש משמרות אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי, שנאמר, השם ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביאו. המילה ישאג ושאוג מופיעות פה 3 פעמים. זה 3 משמרות, שאג, שאוג וישאג. ממילא יש 3 משמרות בלילה. וסימן לדבר, אבל איך אני יודע מתי מסתיימת השמורה הראשונה? יש סימנים. משמרה ראשונה, חמור נוער. כשהחמור נוער, תדע לך, זאת המשמרה הראשונה. שנייה, כלבים צועקים. שלישית, תינוק יונק משדי אמו, זה כבר לקראת הבוקר, ואישה, מספרת עם בעלה, רש"י כותב, השוכבים יחד, מספרים זה עם זה. הנה סימן להשמורה השלישית. אבל אומרת הגמרא, רגע, אתה נתת לי סימנים יפים, חמור נוער, כלבים צועקים, תינוק, אבל מתי בדיוק הסימנים האלה קורים? מהי כחשיב רבי אליעזר? אי תחילת משמרות כחשיב, הסימנים האלה קורים בתחילת כל משמרת. חמור נוער, בתחילת המשמרת הראשונה. אני לא צריך סימן לתחילת המשמרת הראשונה, מתי זה תחילת המשמרת הראשונה? סימן למה? למשמרה הראשונה. למה לי? כן, למה צריך סימן? אור טעו. הרי המשמרת הראשונה מתחילה כשמתחיל הלילה. את זה אני יודע, זה אני לא צריך סימן. לכן לא צריך לתת לי סימן של חמור נוער. אי סוף משמרות כחשיב, אז בוא נגיד טוב, הוא בטח נתן את סיום המשמרות. גם זה אני לא צריך, למה? כי בסוף המשמרה השלישית מתי זה? תחילת היום, גם שם אני לא צריך סימן. סימן, אי סוף משמרות כחשיב, סוף משמרה האחרונה למה לי? אני לא צריך סימנה. יממה הוא, הרי זה יום, למה אני צריך סימן? אלא אומרת הגמרא, חשיב סוף משמרה ראשונה, תחילת משמרה האחרונה, את סוף המשמרה הראשונה אני באמת לא יודע, בלי סימן, חמור נוער. תחילת המשמרה האחרונה אני גם לא יודע, זה תינוק ואישה שמספרת עם בעלה. ואמצעית דאמצעיתה, בדיוק בחצות הסימן הוא כלבים צועקים. ככה זה הסימנים שנתנו, זאת תשובה ראשונה. והיא בית אימא, תשובה שנייה, כולו סוף משמרות כחשיב. הסימן הוא תמיד לסוף המשמרת. הרי אמרנו לא צריך את האחרונה כי זה תחילת היום, וכי תאים האחרונה לא צריך. למי נפקמינה? למקרה קריאת שמה, למען דגני בבית אפל. כאשר אתה שוכב בבית אפל, אין לך חלונות, אתה לא יודע מתי תחילת היום, מה הסימן שלך, ולא ידע זמן קריאת שמה אימא. אתה רוצה לקרוא קריאת שמה ברגע הראשון שאפשר. מתי הוא יקרא? כיוון דאישה מספרת עם בעלה, ותינוק יונק משדי אמו, ליקום וליקרי. לכן נתנו סימן גם לסוף המשמרה האחרונה, כדי שאם אתה תשכב בבית אפל, תדע מתי לקרוא קריאת שמה. אמר רבי יצחק בר שמואל משמי דרב, ג' משמרות אבי הלילה, יש 3 משמרות בלילה, ועל כל משמר ומשמר, יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי, ואומר, אוי לבנים שבעוונותיהם, החרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי, והגליתים לבין אומות העולם, בין האומות, זה, יש פה 3 דברים, אמרנו, יש 3 משמרות, 3 שאגות של הקדוש ברוך הוא, ושלושה דברים שעליהם הקדוש ברוך הוא כואב. החרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי, והגליתי את בניי לבין אומות העולם.
תניה אמר רבי יוסי, רבי יוסי הוא מהדור של אחרי החורבן, משהו כמו 70 שנה לאחר מכן, ולכן אומרת הגמרא, הוא מסתובב בירושלים ובחורבותיה. פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים, ביטוי מאוד קשה. להתפלל, בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח, שמר לי על הפתח, הכוונה היא המתין, עד שסיימתי את תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי, אמר לי שלום עליך רבי. אליהו הנביא הקדים שלום לרבי יוסי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. ואמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה הזו? למה נכנסת לחורבה הזאת? אמרתי לו להתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך. אל תיכנס לחורבה, תתפלל בדרך. אמרתי לו, מתיירא הייתי, שמה יפסיקו בעוברי דרכים. הייתי פחדתי שעוברי הדרכים יפריעו לי להתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל תפילה קצרה. באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים. למדתי שאין נכנסים לחורבה, כך לימד אותי אליהו הנביא, ולמדתי שמתפללים בדרך, כמו שהוא אמר לי, ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה. אלו שלושת הדברים שלמד רבי יוסי מאליהו הנביא. ואמר לי, בני, מה קול שמעת בחורבה זו? לאליהו הנביא ברור שרבי יוסי שמע איזה קול. השאלה, איזה קול בדיוק? ולכן הוא שואל אותו. אמרתי לו, שמעתי בת קול שמנהמת כיונה, ואומרת, אוי לבנים, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי, שרפתי את היכלי, והגליתים לבין האומות, כמו שראינו מקודם, שזה מה שהקדוש ברוך הוא שואג בלילה. אמר לי, חייך וחיי ראשך, זה לשון של שבועה. לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום. שלוש פעמים אומרת כך, זה קורה שלוש פעמים כנגד שלוש תפילות. ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, הם באים להתפלל ועונים יהיה שמי הגדול מבורך, כמו שאומרים פחות או יותר בקדיש, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו כך, מה לו לאב שיגלה את בניו, אשרי המלך שבביתו עושים את זה, בבית המקדש, לא כשירושלים חריבה, מה לו לאב שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. זה מה ש... שאליהו הנביא משוחח עם רבי יוסי ליד חורבה אחת מחורבות ירושלים. תנו רבנן, מפני שלושה דברים אין נכנסים לחורבה. הגמרא ממשיכה לדון בענייני חורבה. מפני חשד, רש"י כותב חשד שלא יאמרו זונה מוכנת לו שם. מפני המפולת, כן, יש חומה רעועה של החורבה, חשש שהיא תיפול. ומפני המזיקים. מפני חשד, אומרת הגמרא, רגע, למה צריך פה שלושה טעמים לאותו הדבר? אמרת לא נכנסים לחורבה, מפני מפולת, גמרנו, סגרת את כל העניין. למה אתה מפרש לי חשד, מפולת ומזיקין? שואלת הגמרא, מפני חשד, וטייפוק לי משום מפולת. למה צריך לכתוב חשד? תמחוק את חשד, תשאיר רק את מפולת. אומרת הגמרא, לא, לא טוב. למה? כי בחדתי, אם זאת חורבה חדשה, זאת אומרת מה שנפל נפל ומה שנשאר מאוד יציב. חורבה כזאת לא נופלת כל כך מהר. אז מותר להיכנס לחורבה משום מפולת. אבל אם לא היית כותב חשד, הייתי אומר, מותר להיכנס לחורבה הזאת. לכן כתבו גם את חשד. אומרת הגמרא, וטייפוק לי משום מזיקין. אוקיי, אז אל תכתוב חשד, ותוציא את החשד מהמילה מזיקין. תכתוב רק שניים, תכתוב מפולת ומזיקין, ומזה אתה יודע שאסור להיכנס לחורבה. אומרת הגמרא, לא, ביטרי. אין ביטרי ובחורבה חדשה, אם זה שני אנשים, אז חשד לכאורה, אומרת הגמרא, סליחה, משום מזיקין אין, כי בשניים אין מזיקין. הם מזיקים רק באחד ולא מזיקים בשניים. משום מפולת גם אין, כי החורבה חדשה. אז מה נשאר? נשאר חשד. אומרת הגמרא, סליחה, חשד בשניים? אי ביטרי חשד נמי ליקה, גם חשד אין, כי בדרך כלל זונה מוכנת לשם זה לאדם אחד, לא לשניים. אומרת הגמרא, ביטרי חשד נמי ליקה, ביטרי ופריצי, אתה צודק. בדרך כלל בשניים אין חשד, אבל אם מדובר בפרוצים, יש חשד. ולכן כתבו גם חשד, גם מפולת וגם מזיקין. מפני המפולת, וטייפוק לי משום חשד ומזיקין. אומרת הגמרא, תוציא את מפולת אז. אל תכתוב מפולת, תכתוב רק חשד ומזיקין. ואז כיסית את כל האפשרויות. אומרת הגמרא, לא נכון. למה? ביטרי וקשרי. אם מדובר בשניים, אין מזיקין. אם הם כשרים, גם אין חשד. אבל אם היית כותב רק חשד ומזיקין, לא היית יודע שאסור להיכנס לחורבה כשהיא רעועה. ולכן צריך לכתוב גם חשד, גם מפולת וגם מזיקין. אומרת הגמרא, מפני מזיקין וטיפוק לי משום חשד ומפולת, תוציא את מזיקין, תשאיר חשד ומפולת, ואז כיסית את כל האפשרויות. אומרת הגמרא, לא נכון. בחורבה חדתי, שאז אין מפולת, ביטרי וקשרי, אם מדובר בשניים קשרים, גם אין חשד. מה נשאר לנו? מזיקין. אומרת הגמרא, לא נכון, גם מזיקין לא נשאר.
איבי טרי, מזיקין נמי לייקה, אומרת כבר גם בשניים גם אין מזיקין, אלא במקומן חיישינה. זאת אומרת, אם מדובר במקום שמזיקין מאוד מצויים שם, ועדיין מדובר בטרי וקשרי, אז לא היית יודע, אם לא היית כותב מזיקין, לא היית יודע שאסור להיכנס לחורבה. היית כותב רק חשד אין, מפולת אין, מותר להיכנס לחורבה. לא נכון, גם משום מזיקין, ולכן היה צריך לכתוב במפורש גם מזיקין. והיא בית אימה, תשובה נוספת לזה, לעולם בחד, אנחנו מדברים כרגע על המקרה שהיית מוציא, כן, מזיקין ומשאיר רק חשד ומפולת. היא בית אימה, לעולם בחד, ובחורבה חדתי, דקאי בדברה. רגע, אם זה אחד, אז יש גם חשד. אומרת הגמרא, לא. אם זה נמצא בשדה, הטה משום חשד לייקה, למה אין חשד, אין חשד בשדה, למה? דהאישה בדברה לא שכיחה, האישה לא מצויה שם, ולכן אם הוא ייכנס לחורבה, אף אחד לא יגיד זונה מוכנה לו שם. ולכן מצד חשד, מותר להיכנס לחורבה בשדה. מצד מפולת, חורבה חדשה. מה נשאר לנו? מזיקין. ומשום מזיקין, איקה. לכן צריך לכתוב גם חשד, גם מפולת וגם מזיקין, לחסות על כל האפשרויות. תנו רבנן, ארבע משמרות הווה הלילה. יש ארבע משמרות בכל לילה, זה דברי רבי. רבי נתן אומר, שלוש. מחלוקת, האם יש ארבע משמרות או שלוש משמרות. מה איתם עד רבי נתן? למה רבי נתן אומר שיש שלוש משמרות? דכתיב, פסוק מפורש בשופטים. ויבוא גדעון ומאה איש אשר איתו בקצה המחנה, ראש האשמורת התיכונה. מה זה אשמורת תיכונה? אשמורת אמצעית? תנה, אין תיכונה, אלא שיש לפניה ולאחריה. סימן שיש שלוש משמרות, יש משמורת תיכונה שהיא אמצעית, יש לפניה ויש לאחריה. ורבי, רבי אמר ארבע משמרות, מה הוא יעשה עם הפסוק הזה? מהי תיכונה? אחת מן התיכונה שבתיכונות. זאת אומרת, תיכונה היא אמצעית, אבל יש שתי אמצעיות. אם יש ארבע משמרות, יש ראשונה ואחרונה, ושתיים אמצעיות, זה נקרא אשמורת תיכונה. אומרת הגמרא, מה רבי נתן יגיד על זה, ורבי נתן, מכתיב תיכונה שבתיכונות. זה מה שכתוב, תיכונה שבתיכונות. כתוב תיכונה, תיכונה זה אחת, ולכן יש רק שלוש משמרות, רבי חולק על זה. אומרת הגמרא, מה היא טעמה דה רבי? מה הטעמו של רבי? למה רבי אומר, ארבע משמרות הווה הלילה? אמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי יהושע בן לוי, כתוב אחד אומר, חצות לילה, אקום להודות לך משפטי צדקיך. זאת אומרת, מתי דוד המלך קם? בחצות. פסוק שני אומר, וכתוב אחד אומר, קדמו עיניי השמורות, אני קם לפני כמה השמורות, מינימום רבים שניים. אם הוא קם בחצות, ויש עוד שתי משמרות, זה אומר שיש ארבע משמרות בלילה. למה? הלילה הוא 12 שעות. חצות זה בשעה 6, נכון? שעה שישית. כמה נשאר עד סוף הלילה? 6. אם הוא אומר שכשהוא קם בחצות יש עוד שתי משמרות, זה 3 ו-3. זאת אומרת, יש עוד שתי משמרות, כל אחת של 3 שעות. סימן שקדמו עיניי השמורות ואני קם בחצות, הכוונה היא, יש עוד שתי משמרות, זה אומר שיש 4 משמרות בלילה. הכיצד? 4 משמרות אהבה הלילה. ורבי נתן, מה הוא יעשה עם זה? זו הוכחה טובה. רבי נתן סבר לה כרבי יהושע. דתניא רבי יהושע אומר, עד 3 שעות, שכן דרך מלכים לעמוד ב-3 שעות. הסיפור פה הוא כזה, דוד המלך הרי הוא מלך. מלכים לא קמים כשעולה השחר. מלכים קמים בתחילת השעה השלישית. זאת אומרת, הם ישנים, נניח, כל הלילה, מחצות הלילה. ועד סוף הלילה יש 6 שעות. עוד שעתיים שהם ישנים ביום, ביחד זה 8 שעות. כשדוד המלך אומר, קדמו עיניי השמורות, זה בסך הכל 8 שעות, 6 של הלילה ועוד שעתיים של הבוקר. 4 ו-4, מסתדר מצוין עם דעת רבי נתן. שיט לילה, 6 שעות של הלילה, ותרתי דיממה, הבו להו, 2 משמרות, 8 שעות בסך הכל, 4 שעות כל משמרה. אז זה מסתדר מצוין עם רבי נתן. רב אשי אמר תשובה נוספת, משמרה ופלגה נמי משמרות קרי להו. לא צריך להגיע לשעתיים של היום גם, גם אם הוא קם בחצות ונשאר לו עוד משמרה וחצי לפי רבי נתן, כי כל משמרת היא 4 שעות, 4 שעות ועוד 2 שעות, זה משמרה וחצי, גם לזה אפשר לקרוא השמורות, ולכן כשהוא קם בחצות הוא אומר, קדמו עיניי השמורות. ואמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי ישוע בן לוי, אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. רק דברים שקשורים במת ודבריו של מת. אמר רבי אבא בר כהנא, לא אמרן, אלא בדברי תורה. זאת אומרת, רק בדברים שקשורים לדברי תורה. תגיד, בפני המת, דברים של המת. אבל בדברי אלמה? אבל מי לדי אלמה? ליתלן בה. זה לא משנה. לדבר סתם דברים אתה יכול תמיד. בדברי תורה, דבר רק דבריו של מת. אבל, איקא דאמרי, אמר רבי אבא בר כהנא,
לא המרן דעה הפוכה לגמרי, לא המרן, אלא אפילו בדברי תורה. היית אומר שדברי תורה מותר לדבר הכל, לא רק דבריו של מת. אבל אם כתוב אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת, והכוונה היא לדברי תורה, כל שכן מילי דעלמא. ודאי שסתם דיבורים שהם לא קשורים למת, אסור לדבר בפני המת. שתי דעות, אחת אומרת רק דברי תורה צריך להקפיד על זה, ואילו דעה שנייה אומרת כל דבר צריך להיות רק בדבריו של המת. שואת הגמרא ודוד בפלגה דליליה וקאי, אתה אמרת שהוא קם בחצות, נכון? כי הפסוק אמר, חצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקיך. זאת אומרת, הוא קם בחצות, אבל יש פסוק אחר, מאורתא וקאי, יש פסוק אחר שאנחנו נוכיח ממנו, שהוא קם עוד מהערב, הוא לא חיכה עד חצות, אלא קם הרבה יותר מוקדם. איך אתה יודע את זה? דכתיב, קידמתי בנשף ועשביה. דוד המלך אומר על עצמו שהוא קידם, הוא הקדים לקום בנשף. נשף זה ערב. מאיפה יודעים את זה? עוד רגע נגיד. אבל הנה אתה רואה שדוד קם הרבה יותר מוקדם מחצות. ממאי דהי נשף אורתאו, איך אתה יודע שנשף זה ערב? דכתיב בנשף בערב יום, באישון לילה ואפלה. הפסוק ביוב, הפסוק בתהילים, סליחה, בנשף בערב יום, באישון לילה ואפלה, סליחה, זה פסוק במשלי כמובן, אז הנה אתה רואה שמה, אתה רואה שהוא קם בערב. למה אתה אומר שהוא קם רק בחצות? אמר רב הושעיה, אמר רבי אחי, הכי כאמר, מעולם לא עבר עליי חצות לילה בשינה. כשהוא אמר חצות לילה, קום להודות לך, לא הכוונה היא שהוא קם משינה. עוד מעט נראה ממה הוא קם, אבל הוא לא קם משינה, הוא קם ממשהו אחר, ועכשיו הוא הולך להודות להשם. אבל לא הכוונה היא שהוא ישן, הכוונה היא שהוא היה כבר ער. רבי זעירא אמר, יש לו תשובה אחרת, עד חצות לילה היה מתנמנם כסוס, מכאן ואילך היה מתגבר כארי. זאת אומרת, הוא היה... כשהוא קם, הכוונה היא לא קם ממש משינה, אלא הוא היה מתנמנם כזה, וכשהגיע חצות, אז הוא ממש קם. ולכן, הוא גם בערב עוד היה ער, ובחצות הוא היה כבר ערני לחלוטין. רבי אשי אמר, עד חצות לילה היה עוסק בדברי תורה, מכאן ואילך בשירות ותשבחות. לכן הוא קם להודות, הכוונה היא הוא קם מלימוד התורה שלו, להגיד שירות ותשבחות. שואת הגמרא, נשף אורתאו? אתה הסברת לי מקודם שנשף זה ערב. אני אוכיח לך עכשיו שנשף זה בוקר. הנשף צפרו, נשף זה בוקר, דכתיב, ויקם דוד, זה פסוק בשמואל א', מהנשף ועד הערב למחורתם. מה זה מהנשף ועד הערב? מהבוקר ועד הלילה. הנה אתה רואה, נשף זה בוקר ולא לילה. אומרת הגמרא, מה אליו? מה אתה חושב? מצפרה ועד לילה, כמו שאמרנו עכשיו, שמנשף ועד ערב, הכוונה היא מבוקר עד ערב? לא. מאורתא ועד אורתא, הכוונה היא מערב עד ערב. זאת אומרת, הוא עיקר אותם 24 שעות, מהערב הקודם עד הערב הזה, ולא מהבוקר ועד הערב. אז נשף זה ערב. אומרת, כלומר, אי הכי, אבל זה לא מתאים בפסוק, למה? לכתוב מהנשף ועד הנשף, או מהערב ועד הערב. למה הפסוק שינה? אם הוא עיקר אותם מערב עד ערב, תכתוב את זה. ערב עד ערב, או נשף עד נשף. אם כתבת מהנשף ועד הערב, סימן שנשף זה זמן שונה. אומרת הגמרא, אלא אמר רבא, תרי נשפי הבו. נשף יכול להיות גם לילה וגם יום. בפסוק של מהנשף ועד הערב, זה בוקר עד ערב. בפסוק שלנו, כן, קידמתי בנשף, הכוונה היא לערב. למה? אומרת הגמרא, למה נשף מתאים לשניהם? נשף לילה ואתי יממה, נשף יממה ואתי לילה. נשף הכוונה היא לקפוץ, לעבור. יש מעבר מהלילה ליום, ויש מעבר מהיום ללילה. אפשר להשתמש במילה נשף לערב, אפשר להשתמש בה לבוקר, כיוון שיש מעבר גם בטווח זמן הזה בין הערב ליום ובין היום לערב. ודוד מהווה ידע פלגה דליליה אמת, איך דוד אומר חצות לילה אקום להודות לך? זאת אומרת הוא יודע בדיוק מתי חצות ואז הוא קם להודות. אפילו משה רבנו לא ידע. אמת השתה, ידע לילה אמת, השתה משה רבנו לא הווה ידע, אפילו משה לא ידע מתי זה חצות. דכתיב, כך חצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. משה משתמש בלשון משונה, כך חצות הלילה, לא, הוא לא אומר לו בחצות, אלא בערך בחצות. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אמר למשה בערך? מהי כחצות? אילימא דאמר לקודשא בריך הוא כחצות. מאי כספיקא כמי שמיא? האם הקדוש ברוך הוא אמר למשה כחצות? הרי יש ספק בשמיים, הקדוש ברוך הוא לא יודע בדיוק מתי זה חצות. אלא מה? אלא דאמר לי בחצות. ואת היו ואמר כחצות. משה רבנו נזהר. למרות שהקדוש ברוך הוא אמר לו בחצות, משה חזר, רבנו חוזר ואומר כחצות. למה? כי הוא לא ידע בדיוק מתי זה חצות הלילה. ממילא, אם משה לא ידע, דוד ידע, אלמא מספקא לי. זאת אומרת, משה היה מסופק, ודוד אבי ידע, ודוד ידע, אלא באמת, אומרת הגמרא, סימן, דוד סימן אהבלי. דוד לא ידע בעצמו מתי זה חצות, אבל היה לו סימן מדויק שברגע שהוא קרא, הוא ידע שזה חצות. מה היה הסימן?
דאמר רב אחא בר ביזנא, אמר רבי שמעון חסידא, כינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד, וכיוון שהגיע חצות לילה, ברוח צפונית ונושבת בו ומנגן מאליו. הסימן היה שעון המעורר שלו, הכינור על החלון, ברגע שהוא היה מתחיל לנגן, ידע שהגיע חצות. מיד היה עומד ועוסק בתורה עד שעלה עמוד השחר. כיוון שעלה עמוד השחר, נכנסו חכמי ישראל אצלו. אמרו לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה, אין לנו מזון לכולם, אין לנו מספיק פרנסה לכולם. אמר להם, לכו והתפרנסו זה מזה, שאני, העשיר ייתן לעני, יסתדרו, יהיה כלכלה שוויונית כזאת, והכל יהיה בסדר. אמרו לו, אין הקומץ משביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. לא, אי אפשר, זה לא יעזור. לעשירים אין מספיק לפרנס את העניים. הבור, כשאתה מוציא ממנו אפר, תחזיר אליו את האפר הזה, הוא לא ימלא אותו כפי שהיה. במילים אחרות, אין מספיק פרנסה ומזון לכולם. אמר להם, לכו ופשטו ידיכם בגדוד. תעשו מלחמה, תכבשו שטחים נוספים, יהיה לכם מספיק אוכל. מיד, יועצים באחיתופל, נמלכים בסנהדרין ושואלים באורים ותומים. יש עצה, יש סנהדרין ויש אורים ותומים. אמר רב יוסף, מה יקרה? מאיפה אתה יודע שזה התהליך? ואחרי אחיתופל, בנייהו בן יהוידע ואביתר, ושר צבא למלך יואב. הפסוק שאמרנו עכשיו, יש את אחיתופל, יועץ, בנייהו בן יהוידע, זה סנהדרין, אביתר הוא כהן, זה הורים ותומים. וכן הוא אומר, ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם, כאשר ישאל בדבר האלוהים. עד כאן.